כבר בגן לימדה אותנו הגננת שבית המקדש ייבנה באהבת חינם, אבל עכשיו החלטנו לחיות את זה. שברנו את הקרירות הזאת שלא נתנה לנו להתחבר יחד. איזה משמח זה לאהוב. הרי אנחנו תמיד נתפללים בסטיבל ביחד, אז למה לא להקים יחד מפלגה? כמו בצ'ונט, מה שעושה אותו טעים זה שכל הדברים הטובים ביחד. אתה חוזר בתשובה, רואה כל כך הרבה דרכים. כל אחד נראה כאילו סגור בפינה שלו. אתה לא יודע לאן ללכת. פתאום כל הצבעים מתחברים יחד. תורה אחת, זה כל כך אמיתי.